מאחר. מה? מה? המחזור? המחזור. אוי, בבוא, אני לא יכולה לראות איך שאני נראית. חטיב! איזה יום הגנום. זה קרובי משפחה שלנו. זה לא אנחנו. אני מרגיש שזה לא את. זה בדודה שלך. ובעיקר, באיזה יקום זה? ביקום מקביל, אבל לא רחוק מאוד. את הטקסטים שחצי מדינה כבר יודעת לדקלם, כתבו נועה קולר וארז דריגס להצגת תיאטרון בשם 1+1. נשמע מוכר? הכל התחיל ממש ממש בפויה של תיאטרון גשר שהקראנו את המחזה מול קהל. יבגני, הרי לא מדבר עברית, הוא מדבר רוסית, אבל הוא ראה שהקהל נורא צוחק. ושאל את לנה, "Is it funny?" אמרה לו, "כן." במשך 3 שנים רצה ההצגה שכתבו הצמד בהנגר של גשר. החוויות שצברו בין כותלי התיאטרון תורגמו בשלב מאוחר יותר לסדרה החזרות. ביחד עם המפיק אסף אמיר, הם גרמו לתחום הזה שעכשיו מושבת להיות נחשק כל כך. לפני חודשיים הייתי צוחק לך בפרצוף, אם היית אומרת שיסקו לי צוץ ברחוב, או שכאילו, שאנשים כאילו, נינה של צ'כוב, מה? סדרה על תיאטרון? בראבו! מי מתעניין בזה בכלל? מצאנו את עצמנו מכניסים הרבה תכנים שהם רלוונטיים אלינו עכשיו, דווקא לתוך דמויות אחרות הרבה פעמים. יש הרבה ענייני שחקנות של מאיה, שאגם רודברג משחקת, שאנחנו מכירים מקרוב כשחקנים. בלי להזכיר שמות, אתה אומר? אני, השם שלי. עם שמות, נועה. המון דברים שאני כאילו שמביך אותי, או התכונות השחקניות שלי, האובססיות. נינה, בשחף של צ'כוב, זה כאילו פאקינג... זה תפקיד של פעם בחיים, זה זה. זה פשוט זה. ובאחד היקומים המקבילים שבהם התקיימה הסדרה חזרות בעבר, לתפקיד מאיה גוטמן שקלו ללהק שחקנית אנונימית שהיום עושה חלטורות בהוליווד. עלתה ההצעה שם זה שמי שתשחק את מאיה גוטמן זה גל גדות. היא פספסה בענק. היא בינתיים עושה את השטויות שלה. אני יודעת מה היא עושה. היא בכל מיני ערוצי נישה ו... סתם, סתם פספסה. בכל מיני תפקידים. חבל. אני נינה. את לא. אני נינה. את לא. אני נינה. סיימת? כן. אני זוכרת שאמרתי לך, אז היא תגיד הרבה פעמים, אני נינה, אני נינה. אני זוכרת שאגם גם התעקשה על זה, כאילו. ואני רק מדמיין את צ'כוב בקבר, כאילו, עושה מסיבה. אני נינה, צוץ, גרגר עם כבוד של אבטיח, ועוד פנינים שנכתבו לדיאלוגים השנונים בסדרה, קיבלו חיים משל עצמם. המשפטים האלה הפכו לסטיקרים בוואטסאפ, ממים ברשת, וסרטונים ויראליים. דרק כזה מוכר כמו נפט. לעשות שייקספיר בלבן זה כמו לזרוק פנינים מול חזירים. מחזאי שבא לחדר חזרות זה כמו זונה שנשארת לארוחת בוקר. דמותה של ורה קורקין, שאותה מגלמת יבגניה דודינה, מבוססת על כמה מנהלי תיאטראות ישראליים, אבל על אחת במיוחד. אני מקבלת תגובות מאוד חמות, שהנה, הנה, מי התגובה? לנה, לנה, עשו עלייך סדרה. לפעמים שואלים האם את באמת כזאת קשוחה. משפטי מחץ האלה שלה, יש לך גם כאלה? לפעמים אני קצת גסה, אבל תמיד מאהבה. תמיד, אני מאוד אוהבת את השחקנים ואת הבימאים. אתה גרגר, אבל עם כבוד של אבטיח, עוד אין אותך, אתה לא קיים. זה מאוד מתאים לי להגיד. עכשיו תגידי את. אתה גרגר, אבל יש לך כבוד של אבטיח. אבל אני גם מרחמת על בן אדם באותו רגע. ורה היא לא הדמות היחידה שקיבלה השראה מהחיים האמיתיים. הבמאי האוסטרי פאול גרושובסקי וסצנת הפיכת הבמה מבוססים על יבגני אריה שביים את קולר רודריגס בתיאטרון גשר, בלי לדעת הרבה עברית. התחלנו חזרות, באיזשהו שלב הגיע לסייע יבגני אריה. מנהל האומנותי ובמאי הבית של תיאטרון גשר. וזה היה באמת, הפערים היו כל כך מטורפים, כי החומר הוא כל כך ישראלי, וכאילו אני זוכרת את יבגני שואל, שטוע את הזוץ. ואת הזוץ. מהקרטונס. בוקסס, פליז. מהקרטונס, אלף. קום. And here. הסצנה שבה הוא שינה את הפורה, או בנה את הבמה. בלק! אז זה באמת לראות את יבגני אריה עושה את זה. זה כמו לראות ניצוח התזמורת. מכלום, מאין רעיון, הבמה נהיית דימוי של זוג על ארגזים. טוב, אם היית צריך לבחור סלבריטאית אחת שהיית צריך להתחתן איתה, במי היית בוחר? רואי, אתה חייב לראות. לא עונה על זה בחיים, תרדים ממני. למה? אין תשובה טובה לזה, אני לא יודעת קטן, אין לי כוח לזה, תעזבי אותי. תחתונים כל הזמן נתקעים לי בתחת כל ההצגה, ואני פשוט מוציאה אותם כל הזמן. את תגיד לה שהיה לך תחתונים, אני רוב ההצגה בלי תחתונים גם. לאנשים כמו רואי חן, חזרות היא סדרה יותר דוקומנטרית מעלילתית. בסצנה באמת שמגיעה שרת התרבות, אז כשהיא הגיעה להצגה הדיבוק, מירי רגב,
בסיפור האמיתי. אז אתה היית קרינה. אני ישבתי איתה שעה בחדר, בזמן שכל התיאטרון למטה התרוצץ, ואני והיא חלפנו מתכונים לקוסקוס. צריך להאמר לזכותה שהיא נשארה עד שההצגה התחילה, ונשארה לסוף ההצגה וצפתה בכל ההצגה שלא כולם. סליחה, זה לא שאני לא אוהבת הצגות. תיאטרון זה בסדר, אבל אני מעדיפה קולנוע. קולנוע זה, את יודעת, הרבה יותר אמין, זה מצלם את החיים. כן. אם מישהו היה אומר לי את זה בפתח תקווה, כשהייתי בתיכון, הוא אמר לי, גילה, יום, גילה, מגור, אומר לך, תקרא את הטקסט שכתבת ותגיד, אני ממש רוצה לשחק בזה. זה כאילו, באמת, חלומות שמתגשמים. מחר ישודר פרק הסיום של הסדרה, אבל נועה קולר וארז דריגס עדיין לא ממהרים לסכם סיכומים. מה שכן, זאת הזדמנות טובה להסתכל אחורנית על הדרך שעשו ועל המקום שאליו הגיעו. צוץ, צוץ. אני זוכר את הדבר הזה. ואני אומר, צוץ? כן, אוקיי, אתם קוראים. אבל גם היא קוראת לו צוץ? אין צוצה? לא, בסדר, צוץ, יאללה, סבבה, נלך עם זה. אם אני יכולה להגיד משהו לאנשים שעכשיו מנסים לכתוב, שהסיפור הוא לא לרדת מהרכבת, לא להפסיק. ואומנם, איריס ותומר לימדו אותנו בחזרות איך להיפרד, אבל כל מה שמעניין את סופי הסדרה, זה מתי הם כבר יחזרו שוב לחיינו. האם תהיה עונה שנייה? בעזרת השם. זאת התשובה היחידה שיש לנו, באמת. כך הישראלים מרוצים, ואבן הטלוויזיה לתיאטרון, ותיאטרון לטלוויזיה, ושלום על ישראל, בעם ישראל חי.